חוצאי שנה, ובין ימים שלוש, קבוצת אומנות, תרבות וחברה נותן. אנחנו מרחים את השנים מעט אליעד, אליעד שר, השיר לנו שיר, ולאחר מכן יהיה לנו דברי פתיחה, ושיר לנו שוב. אין לנו גם מפרסים, בבקשה ליעד. Never shame the claim to the cost, be in my sanctuary. Always chasing ghosts. I don't have what it takes, to have what it takes, to have what it takes. יצרו כל אחד בטכניקה שלו, בחומרים, ברעיון, בעשייה, והם מציגים כאן. יחד איתם יש משהו מאוד מודרני ועכשווי שקורה. קבוצת תלמידים, שאני לא יודעת איזה שם אני מקריאה, שסטודיו דל סמה, מכינה קדם אקדמית לאדריכלות, עיצוב ואומנות, שיוצרים לנו אומנות כאן ועכשיו. משהו עכשווי, בר חלוף, שתוך שבועיים היא מחייקים הצבע. לא יודע לשום דבר, חוץ מתיעוד של מה שתצלמו ומה שתזכרו. לדברי פתיחה נוספים, אני מזמינה את חנה ברק אנגל. ערב טוב. שמחה מאוד לפתוח תערוכה נוספת בנימס שלוש. הרבה מאוד אמנים הביאו את היבול האחרון שלהם, את הדברים הפיצוריים שנוצרו במשך השנה האחרונה. התערוכה הנוכחית משתלבת בהתרחשויות האחרונות בכל העיר תל אביב. תל אביב החליטה שזו שנת האומנות,
אנחנו נראה עבודות מעניינות מאוד, גם במרחב הציבורי, גם במרחב הפרטי, רגיל, של גלריות. המוזיאונים יהיו פתוחים בשעות חריגות. חודש של כיף, לפחות לנו האמנים היוצרים, אנשי המקצוע. אני שמחה מאוד שמינוס שלוש, עם רלי מסר, עם כל האמנים האלה משתלבים פנימה, נהנים מהחגיגה, נהנים מהחשיפה. יש לי תחושה באוויר של חזרה בתוך האומנות, אחרי מספר שנים קשות מאוד של רזון יחסי, של קשיים בענף. אני מקווה שהפריחה הזאת באמת תימשך, כולנו נסבסק ונמשיך ליהנות מהאמנות מצוינת. בהצלחה לכולכם, תודה לרלי. אחד האמנים, אמנון סודאי, ביקש לומר מספר מילים, ואני אשמח. לגבי כל החדשנות שברעיון, אני חושב שמגיע לרלי הרבה מחיאות כפיים. כשסיכמנו שנגיד את המילים, אנחנו מדברים על דקה אחת או יותר. מה שאני חושב זה שהקהל של רלי, שאנחנו מכירים אותו, הוא כזה שקשה לחדש לו יותר מדי, אבל בהחלט שבנושא של היכולת של האומן לחדש, יש איזושהי קונספציה מאוד מעניינת שחשבתי עליה בדרך לכאן. כאשר אנחנו מדברים על המילה חדשנות, אנחנו נגיד נעשה אנלוגיה לממציאים, לאנשי פטנטים, אז תמיד תדעו לכם שהפטנט בנוי על איזשהו בסיס שקשה מאוד להמציא את הגלגל מחדש. כאשר אנחנו מדברים על התפתחות של טכנולוגיה רפואית למשל, גם היא תמיד תנויה על בסיס של ניסויים ותהייה רבים עד שמתפתחת לה איזשהו, מתפתח איזשהו משהו שהוא חדשני, כיוון שיש את חובת הבדיקה והזהירות, ובזה נבדלת החדשנות של האומן. האומן יש לו את הזכות ואת היכולת להתחיל מקו ונקודה ולהמשיך לכיוון שהוא רציונלי פחות או יותר, אבל בהחלט שהוא חדשני מאוד. ואני חושב שהתערוכה הזאת, הספונטניות שלה, הנושא עצמו, הם בגדר חוויה חדשנית, ואנחנו צריכים להודות שוב לרלי שעושה לנו דברים כאלה יפים, מדהימים, ותודה רבה. ואם אנחנו מדברים על שנת האומנות, שנת האומנות מוגדרת של שנת 2011-12, שאירוע השיא, אירועי השיא, אמורים להיות בסוף השבוע הקרוב הבא, 22, 23 ו-24 במרץ. כמובן שגם מינוס שלוש, התערוכה דבר חדש באומנות, הם חלק מהפרויקט והם חלק מכל החגיגה. לצורך העניין, גם אנחנו כאן עושים אצלנו אירועים של אומנות. הדבר הראשון שישתלב כאן בין לבין ביום חמישי, יהיה לנו מיצב שיקרה, ששמו בתחנה בברצלונה, לראשונה בעולם האומנות, שימוש בבוץ מינרלי, מיצב המתאר אנשים בתחנות שונות ברחבי העולם. המיצב עוסק במצב שבו האדם נמצא במקום הציבורי, הומה אדם, ומרגיש תחושת ניכור ולבד. המיצב הוא מיצב אנושי, ויקחו חלק סטייליסטים שאינם חוסים בבוץ מינרלי. העבודה היא יצירה של האמן שלמה סלמה. במקביל נוסף יהיו כאן הרצאות. בשעה 6 ביום חמישי הקרוב תהיה הרצאה שתדבר על אמנות הפייסבוק, אמנות הרשתות החברתיות, איך אנחנו, עסקים, אנשים פרטיים, עובדים, נהנים ומשתמשים בפייסבוק כעסק, איך מתקדמים בו, מה באמת הכלים, מה הטריקים והסודות. בשעה 8 תארך כאן הרצאה הראשונה תהיה של עירית צח דוידסון מסושיאלי, המנכ"לית. בשעה 8 תארך הרצאה נוספת של האמן שלמה שמעון המאירי,
שהוא אמן ההולוגרמות שמוצגות שם, שידבר על שהמדע פגש את האומנות. כל פעילי הטכנולוגיה בכלים האומנותיים. ביום שישי בבוקר ב-11 תערך כאן הרצאה נוספת של האמן אורן חסון, שהוא משתתף כאן גם כן שם, באחד האומנים המשתתפים. אורן מדבר על האבולוציה של האומנים. יש לנו אומנות במיטבה, מבובשת, צבעונית, מעניינת. אני אשמח לראותכם. מי שמחובר אלינו במיילים ובפייסבוק יקבל את כל הפרטים ישר אונליין. יש צורך להירשם כדי שאנחנו נוכל להיערך לפריכם בכיסאות וכל הלוגיסטיקה אצל הדייה ובטלפון של דימוס שלוש. אנחנו ניתן לליעד לשיר לנו עוד שיר להנאתנו. שיהיה לכם ערב מקסים וניפגש באירוע הבא. הדבר שאולי כמעט שכחתי, ולשמחתי בדקה האחרונה, לא? זה התודות שלי, קודם כל לחנה ברק שהגיעה, תודה. הפעם זה אפילו יותר מיוחד מבדרך כלל. ותודה לצוות שלי, שבלי הצוות זה לא היה קורה. יש לי צוות נהדר, הדיה נמצאת כאן, הצוות שפה הערב, מאיה, חני, אשלי, אלון כמובן עם הקמה, כל הצוות שלוקח חלק לכל האורך הפרויקטים, בלעדיכם לעולם לא היינו מצליחים. תודה. כי אין לי מה לומר, כי כל מה שנקר